נדבר דבר שהתורה הקדושה אומרת מתי שאדם מתחתן. התורה הקדושה אומרת מתי שאדם מתחתן, יגיד לנו את הפסוק, צריך להיות שנה תמימה בביתו. מי הוציא את הפסוק? כל הפסוק כולו מתחילת עד סופו. זה לא עזב את אבי, משהו אחר מדובר פה. את כל הפסוק מתחילתו עד סופו. רבי יסי בקול, רבי יסי הצדיק, כי ייקח איש אישה, איש אישה חדשה, לא יצא בצבא, לא יצא בצבא, לא יעבור עליו, כן, כל דבר שיהיה נקי לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח. התורה הקדושה מצווה אותנו שאדם שמתחתן לא יצא, לא יעשה דבר. תכף נראה ברמב״ם ובמפרשים מהפירוש מה יעשה, מה מותר לו לעשות ומה אסור לו לעשות. שנה שלמה אותו אדם צריך להיות נמצא שלם עם אשתו שנה שלמה. הרמב״ם אומר לנו, הרמב״ם אומר לנו והמצווה היא שציוונו להתייחד החתן עם אשתו שנה תמימה, שלא ייסע חוץ לעיר ולא יצא בצבא ולא יעבור עליו דבר מהדברים אדומים לאלו, אבל ישמח עמה עד מלוא שנה מיום בו אליה, והוא אמרו יתעלה נקי יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח, וכבר התבררו משפטי מצווה זו בפרק שמיני מסוטה. הרמב״ם פוסק להלכה, והרמב״ם אומר שמתי שאדם מתחתן עם אישה, מהיום שבא לאישה, שנה שלמה אותו אדם לא יוצא מחוץ לעיר, ולא יצא בצבא, ולא יעבור עליו דבר מהדברים אדומים לאלו, מהפירוש דברים אדומים לאלו, כל דבר שהוא בגדר לנסוע רחוק, בגדר ללכת לצבא, בגדר יעבור עליו דברים מהדברים האלו, לצאת לצבא, להתרחק לדבר שיש בו כן סכנה. שנה שלמה, הרמב״ם אומר, אדם צריך להיות שלם עם אשתו בביתו, וצריך לשמח את אשתו שנה שלמה. ככה הרמב״ם אומר.